שהגעתם. פעם ראשונה שאנחנו מארחים אצלנו זיכרון בסלון. אני גם פעם לא הייתי בזיכרון סרנס. אבל שמעתי על זה והחלטתי שאני רוצה לעשות את זה אצלי לבית. תודה שבאתם. לפי איך שאני רואה את זה, קודם כל זה איזושהי יוזמה חברתית. לפי מה שאני יודע, זה לא, אין אנחנו איזה ארגון או משהו, יוזמה חברתית שבעצם רוצה להנגיש את הזיכרון של השואה בצורה יותר אינטימית, לא באיזה טקסים או משהו כזה. וגם עדיין לנסות להביא את הסיפורים של מי שיכול עדיין לספר, אבל בעיקר לבנות איזושהי פלטפורמה של דווקא מוכוונת יותר לעתיד, של מתי שכבר לא יהיה מי שיספר. אבל בכל זאת שנמשיך לזכור ונמשיך להשמיע ולדבר ולספר, וזה נראה לי המטרה העיקרית של הדבר הזה. זהו, אז מי שנעביר את לאלכס, שספר את הסיפור של משפחתו. ערב טוב. קוראים לי אלכס בק, ואני יליד מרץ 1946. זה מילדי הבום אחרי המלחמה. דור שני. הוריי נפטרו כבר בזמן. והסיפור שאני הולך לספר לכם הוא סביב יהדות שלא כולכם מכירים, יהדות יוגוסלביה. זה מקום שלא כל כך נפוץ, לא היו בו המון יהודים, כמו בפולין או בגרמניה או בהונגריה, מאות אלפים, אבל, או מיליונים. היו בו מספיק יהודים ונספו בו הרבה, וזה אחד מהאזורים שלא מוכרים להרבה מאוד אנשים, בוודאי לא בעקבות כל סיפורי השואה למיניהם הפופולריים שישנם בארץ, ככה שזה סיפור שונה. והסיפור למעשה שאני יכול לספר לכם, זה אחרי שדרנו קצת רקע מסביב, מה קרה, וזה אפשר לקרוא בכל מקום, את הסיפור איך אני הגעתי לאינפורמציה. כל האינפורמציה שיש לי נודעה לי לאחר שהוריי נפטרו, ולאחר שכל מי שנשאר בשואה נפטר, ולא היה לי בכלל ממי לשמוע. בבית, כשאני הייתי ילד, לא דיברו על שואה. זה היה טאבו. לא שאלתי כמובן, אבל גם לא סיפרו. לא דיברו על זה. לדבר על הדבר הזה, זה היה לא מותר. אני לא יודע להגיד את המילה, אם המילה היא נכונה. בישראל לא דיברו על שואה. יוצאי משפחות שבאו מהשואה בבית לילדים, אז היו מעט כאלה שסיפרו, והיו סיבות, ויש כל מיני למה לא סיפרו ולמה כן דיברו. אבל אני לא ידעתי מההורים שלי שום דבר. אבי נפטר ב-89, הוא עד שהוא נפטר הוא סיפר מילה אחת. כל מה שאני יודע עליו ומה שאני יודע, ועליו אני לא יודע הרבה, אבל כל מה שאני יודע על אמי וזה, אני יודע רק אחרי זה שהתחלתי לחקור, והסיפור שלי זה הטריגר היה איך הגעתי לנושא של המחקר הזה, ומה הדליק אותי ואיך חיפשתי ואיך מצאתי, כדי להעביר לכם שאולי יהיה לכם גם טריגר כזה בעתיד, איכשהו לשמור את הדברים האלה, לנסות איכשהו לחלוב ממישהו, כדי שזה לא ילך לאיבוד, כי כמות החבר'ה שנשארו, היום יוצאי השואה שנשארים, הם היו ילדים אז, היום הם כבר מאוד מבוגרים, ונגיד תוך 10 שנים אני לא יודע אם יישאר מישהו בעולם. זה בטוח, אבל מה יהיה אז אחר כך? יהיה יד ושם, יהיה סיפורים, יהיה ספרות, יהיה כל מיני דברים כאלה. זה יישאר, אבל עדויות חיות, מעט. אז אני הולך לספר לכם על יוגוסלביה. יוגוסלביה שהייתה מדינה, ממלכה למעשה לפני מלחמת העולם השנייה. בין מלחמת העולם הראשונה למלחמת העולם השנייה הייתה ממלכה, והיא הייתה מחולקת בעיקרון בין 3 דברים. בין חלק שהיה שייך להונגריה, החלק הצפוני של היום של יוגוסלביה, ושם יש שם 2 ערים גדולות, אחת שקוראים לה נוביסד ואחת שקוראים לה סובוטיצה. אבי מהעיר הזאת סובוטיצה שהיא על גבול הונגריה, וזה היה שטח שהיה שייך להונגריה.
קראו לו וויבודינה, הוא היה שייך להונגריה. החלק הגדול זה היה סרביה, והשאר החלקים שאנחנו קוראים להם היום, קרואטיה הייתה מדינה צבאית בפני עצמה, והיא נשקה במקום אחד ממש בעיר הבירה של סרביה, בבלגרד. שם יש גם שני נהרות גדולים שמתחברים, הסאבה והדנובה, ממש מעבר לסאבה, עד לשם הייתה קרואטיה, שהייתה מדינת חסות של הגרמנים, והייתה קרובה לגרמנים, וכל השאר היה חלק באיטליה, חלק היה שייך באיטליה, סלובניה היום היה שייך באיטליה, אלבניה הייתה שייך באיטליה, הייתה כאילו כמו ביוונים. בקיצר, מה שהיום, המרכז היה שתי מדינות למעשה, קרואטיה וסרביה, וחלק הצפוני של סרביה שהיה שייך להונגריה. הסיפור היה לא חושב מבחינה היסטורית כל הדברים, זה מעניין, אתם תכנסו לאינטרנט, תקראו על כל ההיסטוריה של יוגוסלביה, אבל הגרמנים החליטו, היטלר החליט להעניש את הסרבים ב-41, במקום מבצע ברברוסה שהיה צריך ללכת לכיוון רוסיה, הוא הפציץ את בלגרד. וככה התחילה המלחמה שם, וההפצצה הזאת הייתה הפצצה זוועתית, נהרגו בה איזה 200,000 איש, המונים. הפצצה בלתי מבוקרת, ואז הגרמנים כבשו את סרביה והחליטו שם להשתלט על המקום הזה ולשבת בו, וזה היה האזור המרכזי שבו התחילו את הסיפור של היהודים בבלגרד. ושם כינסו את היהודים בכל מיני מקומות, הביאו אותם מכל מיני ערים אחרות באזור, כינסו אותם במחנות למיניהם. סבי הגיע מהאזור הצפוני, הביאו אותו לשם לבלגרד, ובבלגרד התחילו לעשות כל מיני דרישות מהיהודים למיניהם שיתחילו להירשם אני מדבר על תקופה של אפריל 1941, להירשם במשטרה המקומית, לצאת לעבודה לכל מיני מקומות, לפנות הריסות, ומי שלא ציית או מישהו עשה משהו, היו יורים. מה זה יורים בו? יורים בו. היה פעילות כלשהי שמישהו עשה איזושהי חבלה נגד הגרמנים, ישר אספו 1,000 איש מכל מיני מקצועות, חילקו אותם לפי מקצועות ברחוב, העמידו אותם בעשרות, כל עשירית יצא החוצה, ירו. אבי היה בכזה מסדרים. אני שמעתי על הסיפורים האלה ממישהו אחר. גיסו, בעלה של דודתי, חיים שלום שמו היה, הוא היה עשירי לצערו. נורא. בלי חוכמות. עכשיו, היה להם גם מין כזה תמחיר. על כל גרמני שנהרג, הורגים מהיהודים. לא סתם, מהיהודים. על כל גרמני שנפצע, 50. יש תמחיר לכל דבר. איך? תופסים אותם ברחוב, מעמדים אותם יורים בהם. או לוקחים אותם, ושם יש מחנות למיניהם בכל מיני מקומות. אז אני הבאתי לכם כמה מסמכים, קצת היסטוריים מהתקופה ההיא, שימחישו לכם ויראו לכם את הדבר הזה. אבא שלי הולך גאה ברחובות בלגרד עם טלאי צהוב ועם השלט הפתק הזה של יהודי, והוא לא מתבייש בזה. זה צולם ב-1941. אני אביא לכם את זה. זה הקלטתי פשוט תמונה שיש אותנטית. היא יוצאת ביד ושם, היא לא מוצגת שם. איך מצאתם את התמונה הזאת? אני מצאתי, כל הדברים האלה מצאתי בין הדברים של אבי. אבי היה אדם מאוד מסודר. הוא הביא איתו כשעלינו ב-1949 לארץ כל מיני מסמכים, העתקים וכדומה, ולמזלי לא זרקתי את הכל אחרי שהוא נפטר, וזה היה בארגזים, ואשתי ממוצא פולני, אבל תעזוב, תזרוק את כל הזה, במילה אתה לא יודע לקרוא. זה כתוב חלקם כתוב בקירילית, חלקם כתוב בלטינית. אני בסך הכל יודע מהבית בשמיעה סרבית, יודע בשמיעה, זה הכל בשבילי, כל מילה היא מילה, אני לא יודע דיתוק, לא למדתי לקרוא, לא יודע א' ב', לא שום דבר. הגעתי בגיל 3 לארץ. הדבר היחידי שאני יודע זה מה ששמעתי. וגם מתי דיברתי ועם מי היה לי לדבר, כבר שנים אני לא מדבר. אז אני לא יודע לקרוא את הדברים האלה, מה אתה שומר את זה? זה מלא אבק, תזרוק וזה. שמרתי.
כשיצאתי לפנסיה, עוד לפני זה, אני אספר על טריגר, איך זה הגיע, כל זה התחלתי לחקור, התחלתי לנבור בכל העניינים, פתאום מצאתי כל מיני דברים מעניינים. מה שמצאתי עכשיו, מה שאני הולך להראות לכם, זה מצאתי לפני שבועיים. פה יש תעודה שכתוב יודן, זה של אבא שלי. זאת התעודה שהוא קיבל מהמשטרה בבלגרד. גם זאת תעודה, תאריך אחר, זה של אמא שלי, עם תמונה מאחורה. גם זאת תעודה של אבי, עם תאריך אחר, שוב, זה 8/6/41, זה 28/8/41. תעודות מקוריות, ממש מרגש להחזיק דבר כזה בידיים. אבל זה מצאתי את זה עכשיו. איך מצאתי? מצאתי. עובדה. ואני חושב שזה מסמכים אני אשלח את זה ליד ושם כמובן. אבל זה מסמכים מקוריים שמספרים על היהדות הקטנה הזאת, שהיא לא הייתה כל כך גדולה. אחד הדברים, הנה פה יש עוד דבר שאנשים לא מכירים, זה פנקס עבודה. שלחו אותם כל פעם ללכת לעבוד במקום אחר, במובן של לפנות הריסות או משהו כזה. אז מצאתי פה פנקס עבודה שיש חותמות על כל מקום, איפה הוא הלך, באיזה תאריך, עד מתי. התאריך האחרון הוא כנראה, פה כתוב 3/8/41. ואז כנראה הם הצליחו לברוח. הם ברחו מהאזור הזה של בלגרד, ברחו צפונה, הגיעו לאזור ההונגרי, ששם התנאים היו יותר טובים, סובוטיצה ושם הם היו מ-41 עד 44. ושם מתחיל הסיפור אחר כך של הפינוי למינו. מחנו עבודה, לאושוויץ. אבל התקופה הזאת שהם היו בבלגרד, זו תקופה מאוד מרגשת מבחינתי, מבחינת האינפורמציה, האנשים לא מכירים את הדברים האלה בכלל. תראו, היו פנקסים, היה סדר, אצל הגרמנים היה סדר. דברים כאלה אתם לא רואים בכל מקום. סדר זה סדר, אבל זה סדר מאוד מסוים. בכל מקרה, הדבר הכי מרגש שהיה בבלגרד, זה היה שם מחנה שהיה בצד של קרואטיה, מעבר לנהר. הקימו שם מחנה, ובמחנה הזה, זה היה פעם אזור של ירידים, ועשו לשם יהודים בכמות גדולה, ומשם לקחו אותם לעונשים למיניהם. היה צריך עונש, היה צריך כל מיני אנשים לטפל בהם בכלל כל מיני דברים אחרים, היו מוצאים משם יהודים, רק יהודים היו שם. ריכזו שם מכל מיני רחבי סרביה יהודים. כמובן, גם מקרואטיה שלחו, והיו הרבה אזורים שמשם הגיעו אנשים למחנה המושמץ הזה, שהיה בבלגרד. ביום אחד הופיעה משאית, אני מדבר על סוף 41, הופיעה משאית גדולה. אמרו להם, תעלו על המשאית, היא לוקחת אתכם עכשיו לכיוון המזרח, שם במזרח אירופה חסרים עובדים, חסרים כוח אדם, אתם תלכו לשם, על כל משאית כזאת, יעלה גם רופא, שתהיו בטוחים, שאין בעיה, העלו את הרופא, העלו, המשאית אפשר היה לעלות 50 איש, אנשים נדחפו, שיהיו 100 איש שיהיה בפנים, שכולם רצו לעלות, עלו, נשים, גברים, נסע. עברה את הנהר לקרואטיה, הגיעה לסרביה, עצרו הרגים את האוטו, סגרו את המנוע, לקחו את המפלט, דחפו את זה פנימה לתוך המשאית, סגרו את הדלת, הפעילו את המנוע, ונסעו עוד איזה 10 קילומטר למקום שנקרא יניץ, גיא הרגע. עד שהגיעו לשם, אף אחד לא נשאר בחיים. זה היה הפעלת הגז הראשונה של הגרמנים שהייתה. גז מגזי פליטה. וככה השמידו שם כמות אדירה של אלפים של יהודים שהסיעו אותם בסך הכל נסיעה של 10 קילומטר. ויניץ זה מקום מאוד מרשים, מרגש, ושנמצא שם. זה ב-41 אתה אומר? כן, סוף 41. ויש שם אתר זיכרון. היום זה הכל ירוק, יפה, איך תדע.
אבל אני חושב שסבי היה במחנה הזה, ובאיזושהי צורה הוא הגיע למקום הזה. והיא ניצה בשם. הגרמנים דיווחו בסוף 41 שבלגרד היא העיר הגדולה באירופה הראשונה שהיא נקייה מיהודים. אין בה יותר את היהודים. 12,000 יהודים שהיו, הושמדו. עכשיו, זאת אינפורמציה ששייכת ל-41, ששייכת למקום יחסית קטן, שלא כל כך הרבה אנשים מכירים, זה לא מהסיפורים הגדולים שקיימים מסביב. אבל הוריי לפי התיאוריה לפי זה נרשמו, ונסו לעבוד, ועבדו, והצליחו לברוח. הצליחו לברוח ולהגיע לסובוטיצה לצפון. שם היה לדודי מפעל לעמילן. דוד של אבי, סליחה. והייתה משפחה גדולה ומשפחה ענפה, וההונגרים התייחסו בגדול ליהודים בצורה יפה מאוד ושקטה שם. והם חיו מ-41 עד 44 במקום הזה בצורה טובה. לא היה להם טובה, אני מתאר לי יחסית, כן? אבל אפשר היה לחיות באיזושהי צורה. סיפור שאני לא רוצה לספר זה, שאני מקבל יום אחד, בשנת 2000, אני לא זוכר את התאריכים לבלתי, אבל לא חושב. ב-20 בדצמבר 2001, יום חמישי, בערב, אני מגיע הביתה, הייתה לי מסיבת סיום במקום העבודה שלי, מסיבת סיום סוף שנה. אני במקצועי מהנדס גרעיני, עבדתי הרבה שנים בדימונה, אחר כך עבדתי כל חיי בוועדה לאנרגיה אטומית, ויש סיבה שאני ציניק. והגעתי הביתה בחצות, בערך אני שומע במזכירה הודעה, תשמע, אני מחפשת את אלכס בק, אם זה שמי תמי, גרינוולד, טלפון שלי זה וזה, 04 משהו. אתם מסקרים, לא? אבל 12 בלילה, זה מעניין. חוץ מזה אלכס בק אני מכיר לפחות עוד שניים בארץ. אחד מהם הוא מדריך טיולים, ומדריך למסעות לפולין, שנסע גם עם אשתי פעם אחת לפולין, אז היא נסעה עם אלכס בק לבוא עם בעלה. והשני הוא גם יליד יוגוסלביה, שאני מכיר את אשתו, אותו בחיים לא פגשתי, אבל אנחנו הרבה בקשר טלפוני, כי הוא מקבל טלפונים שלי, אני מקבל טלפונים שלו, הוא גיאופיזיקאי. בכל מקרה, כנראה שיש עוד. אז זה מחלת יום שישי, ואני יודע, בצהריים זכרתי פתאום שהיא צלצלה, אני לא מניח שזה טלפון, אני אסביר לה, כנראה היא מחפשת מישהו אחר, זה לא אני. אני מצלצל, אז היא עונה לי, היא אומרת לי, תגיד לי, אתה הבן של ראיה? באותו רגע הייתה לי צמרמורת בגוף. אמי נפטרה ב-1954, שהייתה בת 33. ואבי התחתן שנתיים אחרי זה עם ניצולת שואה, שבעלה נהרג בדרך לאיזשהו מחנה במזרח אירופה, והיא הגיעה לאושוויץ עם ביתה, וביתה נרצחה באושוויץ, והיא צריכה לשרוד. אז היא ניצולת שואה, והיא גידלה אותי. אז ככה שבאיזשהו מקום כל החברים שלי שאחר כך שאני גדלתי, כולם ידעו שזאת אימא שלי. זאת אומרת, אני לא התנדבתי לספר שזאת אימא שלי. ילדים מתביישים, יש להם ככה מין עוגן, מין גב. ואף אחד לא ידע כמעט, מהחברים הקרובים שלי בוודאי אף אחד לא ידע, ששמה של אמי היה באמת ראיה. אז כשהיא אמרה את זה, התרגשתי, שאלתי, כן. ואז התחיל הסיפור. ואני לא יודע כמה מכם בוודאי הדברים רכלנים ומדברים הרבה שעות בטלפון. אבל אני לא מאלה שמדבר שעות בטלפון. דיברתי איתם מעל לשעה בטלפון. זה חריג היה בשבילי קיצוני לגמרי.
והיא סיפרה לי סיפור ששמע מאמא שלה, שאני התרגשתי כולי, וזה הסיפור שכתוצאה מזה התחלתי לחקור ולנבור. של איך אמא שלה ואמא שלי היו ביחד בה, המשיכו הלאה. זה סיפור שהוא מבחינתי מדהים, זה היה בצד של אמי. בצד של אמי שהצליחה להגיע לסובוטיצה והצליחה משמה, ואיכשהו לשרוד את כל המלחמה הזאת. הצד של המשפחה שלה שנשאר בבלגרד, אני אחזור על זה אחר כך, כי שם גם רובם הושמדו, אבל חלקם הצליחו להינצל, וזה סיפור בפני עצמו מאוד מרגש, נספר אותו בסוף. אמי, למעשה את אבי קודם לקחו בסובוטיצה, כשהגרמנים כבר, ההונגרים כבר התחילו לחוש את הקרבה של הנאצים והתחילו להיות יותר פשיסטים. התחילו שם בסוף 44, התחילו כבר להתעלל ביהודים יותר והתחילו לזכור אותם. אספו את כל יהודי סובוטיצה לאיזשהו מקום, קראו לזה גטו, קימצו את כולם שם באותו מקום, היו מדי פעם עושים את הדברים ושולחים אותם לכל מיני מחנות עבודה. את אבי תפסו, שלחו אותו למחנה עבודה, בהתחלה אני חושב שזה היה בהונגריה, ואחר כך התחלתי לאתר את העקבות איכשהו מכמה אנשים, ולצערי, פעם אין לי מי לדבר עליהם. ולא התפניתי להגיע, אני דחיתי את זה, לא הלכתי לאנשים שעוד יכלתי לדבר איתם. הוא הגיע למחנה עבודה בהונגריה, ואחר כך לצ'כיה, נדמה לי, ואחר כך לגרמניה, באיזשהו שלב הוא הצליח לברוח. חזר בחזרה לסרביה, לאזור סובוטיצה, והצטרף לפרטיזנים, והיה שם עד סוף המלחמה, לפרטיזנים. אמי נתפסה, כשתפסו את כל האנשים, נתפסה בתחילת בתחילת אפריל 44, ונלקחה לעיר קרובה ליד סובוטיצה, ושם הוא עלתה רכבת, שנסעה משהו כמו 8 ימים מכיוון אושוויץ. בתחנת רכבת היא פגשה אישה אחת, שקראו לה רחל, לצורך העניין, אז קראו לה בשמה סרבי ורושה. מה שמשפחתך? בק. אבל אנחנו לא מכירות. לא, היא נשואה לאחד בשם בק. גם ההורים שלהם הם משפחת בק, גם אמא שלה הייתה נשואה לבק, ואין קשר ביניהם. מתברר, אני הייתי שם בבית הקברות ב-2004 בסובוטיצה, גיליתי שיש שם, בבית הקברות היהודי בסובוטיצה, יש שם הרבה מאוד בקים. אף אחד לא המשפחה שלי, אף אחד לא שייך, אבל לפי מיטב ידיעתי. אבל זה כנראה היה שם מאוד נפוץ. כי זה שם גרמני, שנבע כנראה מאופה או משהו כזה, והיהודים בגרמניה ירדו למטה לכיוון סרביה, לכיוון הבלקן, וכנראה עם זה הגיע השם הזה. אז זה היה מאוד נפוץ, אבל זה היה אירוע מאוד מעניין, שגברת בק פגשה את גברת בק, ושתיהם נהיו ביחד בקרוב. המסע ברכבת הזאת היה מסע קשה, זה 8 ימים, בלי אוכל, בלי עצירה, בלי שום דבר, ועצרו הקרונות בכל מיני מקומות, אבל לא נתנו להם שום דבר, כולם הדחוסים שם. בסוף הם הגיעו לבלקינאו. הגיעו לבלקינאו, פינו אותם מהרכבת, והתחילו למיין. הגיע לשם קצין גבוה, היום אני יודע, קוראים לו מנגלה, והתחיל למיין, התחיל לאסוף את הנשים היפות, זה היה בחורות צעירות, אני מדבר על 1944, אמי הייתה ילידת 21, הייתה בת 23. לא עושים בפנים, לא עושים כזה. הייתה בת 23. רחל הייתה בת 25, משהו כזה. הייתה סטודנטית לכימיה בזמן המלחמה, ועד שכל העסק הזה התחיל, ושלחו אותה. אז היא, 2 היה לה כבר השכלה אקדמית של משהו בכימיה, הבינה קצת בכל מיני דברים.
והם נהיו חברות קרובות בקרון, וכמובן שהן היו יפות. ואז מנגלה בחר אותם, שם אותם בצד. כי זאת התמונה של אמא שלי ביום נישואיה. אישה מאוד מאוד יפה. וגם רחל הייתה כנראה מאוד יפה בצעירותה. ככה אספו את כל הנשים היפות מתוך אני יודע, אלפים שהיו בתוך הרכבת הזאת. והוא מיין אותם. כל הדברים האלה אני יודע רק מעדויות שאחר כך שמעתי מפגישה שהייתה לי עם רחל. שהייתה עוד בחיים. וכל זה תמי מספק לי בטלפון. מבין למה שעה לוקח לשמוע דבר כזה שאתה שומע ואתה מצומרר כולך מהסיפור, כי אתה לא ידעת בכלל שאמא שלך הייתה באושוויץ. אני... לא ידעת את זה בכלל? לא. תראה, שהיה לה מספר, אני נפטרה, אני הייתי בן 8, אני זכרתי שהיה לה מספר. אני לא זכרתי. אף אחד לא סיפר לי. שהייתה באושוויץ. אני ידעתי שהייתה במלחמה באיזשהו מקום. לא היה מפגשים, לא היה דיבור. זאת אומרת, מי נשאר אחרי המלחמה? לא ידעתי. עד שלא התחלתי לנבור, התחלתי לכל, התחלתי לשאול, מה, לא ידעת? למה? אני בן יחיד, לא שיש לי עוד אחים, אחיות, משפחה גדולה או משהו, אין אף אחד. אין לי דודים, במובן הקרוב, אף אחד לא נשאר. הם הגיעו, נקצר את זה, הם הגיעו לבירקנאו, עשו להם מסדרים, העמידו אותם, אסף החוצה את בהתחלה זה היה 1,000, אחר כך, כל מיני מספרים ישנם, זה לא משמעותי המספרים עצמם. 800, 500, 200, 100, אני יודע, כל פעם עשו מיונים, לקחו להם בדיקות דם, מדי פעם העמידו אותם, העמידו אותם בחוץ ערומות לגמרי, ומסדרים כל יום, זה במשך שבוע, אחר כך עוד שבוע. בשבוע השלישי או השני, אני זוכר שהם היו בבירקנאו, עם כל המסדרים וכל הבדיקות האלה וזה, ושם כאיזה 120 אולי יותר נשים, פתאום, בבוקר במסדר, פתאום רעש גדול. המנהלת של, המפקדת של הצריף שלהם, שהם היו בו, שהיא הייתה יהודיה כמובן, אבל נרשע כולם, מישהו מגיע, מישהו גבוה מגיע. ואכן הגיע שוורץ, מפקד המחנה, ככה הם קראו לו, אני לא יודע אם זה נכון או לא, מפקד המחנה של בירקנאו, ומנגלה, ועוד אחד, דוקטור, אדם אחד בשם, לא זוכר כרגע את שמות, אבל אני זוכר. והוא, זה מין כבודה גדולה, מכובדת, כולם היו, היה המפקדת הזאת של הצריף, הייתה כולה נרעשת, מה זה עכשיו? יעשו לכם, אני לא יודעת מה. ופתאום, האורח הזה, המכובד שהגיע באוטו הגדול, אומר למנגלה, תראה, אני צריך כוח עבודה. הוא אומר לו, בשביל מה אתה צריך עבודה? אני צריך כוח עבודה. הוא אומר לו, דבר, תיקח לך, כמה אתה צריך? 80? תיקח לך 80. ככה, אני יודע, חלה עליו רוח טובה. הוא אומר, תיקח לך 80. ואז התחילו לבחור. התחילו להוציא החוצה איזשהו 80 נשים. יש כולם, אני חושב. לא נראה. בכל מקרה, במשך שבוע המשיכו לעשות להם בדיקות דם, עניינים, ליפות האלה שהוא הוציא אותם החוצה. ואחרי שבוע באו משאיות, העמיסו אותם על משאיות, ויאללה, זאת המפקדת שם הייתה מסרט, אמרה, עכשיו לוקחים אתכם לחזית, אני יודע להיות תזונות שם של החיילים וזה,
אתם יודעים מה? דבר אחד תדעו. לצאת מבירקנאו תמיד יותר טוב. פה לא יהיה לכם טוב. כי מי שכבר הגיע לשם, הריח את הריח של המשרפות, והריח את הכל. זה לא היה בשום כבעיה שם. כן. אתם יכולים להבין שזה לא היה מקום שמי שמגיע לשם לא יודע מה קורה לו. מראש, ברגע שהוא הגיע לשם כבר הבינו. זה לא היה חוכמות טוב, לא היה צריך להיות נביא גדול. בטח לא בימים ההם. אבל כשהם שמעו את הסיפור הזה, אמרו, טוב, נצא בבירקנאו, יותר גרוע מזה לא יכול להיות. לפחות נצא. המשאית הזאת נסעה, עצרה, עמדה, לא היה שום דבר, לא נתנו להם. אבל לפני שהם עלו על המשאית עוד, שלחו אותם להתקלח, לא במשרפות, להתקלח בבירקנאו, ונתנו להם בגדים חדשים. אני מספר לכם סיפור שהוא לא מהסיפורים השגרתיים. זה על פי עדויות של אנשים, יותר מהאישה אחת, שישנם ביד ושם, אחת זה רחל ועוד אחרות, שסיפרו את העדות הזאת. ושם אני יודע את הדברים האלה. והם נסעו במשאית הזאת, המרחק היה בערך איזה 40 קילומטר אולי מאושוויץ, אבל מבירקנאו. אבל זמן הנסיעה היה ארוך בגלל כל מיני עיכובים בדרך. הגיעו לעיר שנקראת גלבניץ. שם היו כל מיני מפעלים. שלחו אותם לעבוד באיזשהו מפעל. והיה איזשהו מחנה, נקרא לזה מחנה ריכוז, לא במובן השלילי, במובן ששם ריכזו את העובדים באותו מקום, אבל הם באו למחנה הזה, אומנם גדרות, חשמל מסביב, ושומרים, ומי שהעז לצאת חוזר מיד לאושוויץ. אבל בפנים הצריפים הם לא קטנים, הם גדולים, מרווחים, 2 קומות, יש מצעים, יש סמיכות, מקבלים בגדים, מקבלים סבון, מקבלים מגבת, יש מים חמים, יש מים זורמים. תראה, זה גן עדן. מה הקאץ'? זה גן עדן. מה הקאץ'? זה הקאץ', הם צריכים כוח עבודה. הקאץ' היה שמי שניהל את העסק הזה, היה צריך כוח עבודה. ונתנו שם תנאים. מי זה שינדלר עם סירים? בבקשה? מה זה שינדלר עם הסירים שהוא עשה? זה סיפור שלא מכירים אותו. אבל זה דומה אולי לסיפור של... זה דומה, כנראה זה דומה, אבל זה סיפור אמיתי. זאת אומרת, זה לא... כי יש עדויות רבות של גברים ונשים שהיו במקום הזה. ומשם לקחו אותם לעבוד במפעל. עכשיו, המפעל היה מפעל, שוב, מפעל של ייצר פיח. לקחו שמן, שרפו את השמן בתנורים, ב-300 מעלות, משהו כזה, ויצרו פיח. את הפיח הזה, שהיה צריך להיות נקי, אספו אותו לתוך שקים של 50 קילו, והיו שולחים את זה לשוודיה. השוודים היו מייצרים מהפיח הזה כתוספת לגומי, זה היה עושים איזה גומי. היו עושים איזה צמיגים, מגפיים, כל מיני דברים שצריכים, מעילים, מעילי גשם, שצריכים את הגומי הזה. אז הפיח שימש כאחד מחומרי הגלם של הגומי, והשוודים היו מחזירים את זה בחזרה לגרמנים, והיו מייצרים את הדברים. עכשיו, כדי לייצר את הפיח הזה, היה צריך לעמוד ליד התנורים, ולדאוג לכך שהברנר הזה, מישהו זוכר שפעם נראה פרימוס, היה שם מין כזה פתיליה באמצע, מין חריץ כזה, שדרך זה הפתיליה עלתה. והחריץ הזה היה צריך להיות נקי לגמרי, כדי שיהיה אחידות בחום שמגיע מהתנור מלמטה, כדי שזה ישרוף בצורה אחידה את השמן, אחרת היו גפשושיות וכל מיני דברים, וזה לא היה טוב. ואסור לפתוח אף חלון, ושלא תהיה רוח, ושום דבר של האהבה תהיה אחידה. חום אימים. אבל 8 שעות עבודה, 3 משמרות. אתה צריך לעמוד ולהשגיח ולעבוד, וחלק עבד ליד התנורים, וחלק עבד בהחזקה, וחלק עבד בכל מיני מקומות אחרים, ובמשרד, ובכל מיני מקומות. אבל תנאים
בגדול, אנושיים. ורק נשים? לא, גם גברים. גם גברים, ולא רק יהודים. היו גם רוסים שם, ואחרים, והם ניסו פעם אחת לברוח, ובסוף ויתרו על הרעיון. תראו, יחסית לסיפורים שאנחנו שומעים, על כל הדברים הרעים שקרו, זה סיפור שינדלר כזה, זה סיפור אמיתי, מעניין, שונה לגמרי. רחל ואימא שלי ישנו באותה מיטה כל התקופה. הם היו שם מאפריל 44 עד ינואר 45. עד סוף, הם ישנו באותה מיטה, שמרו אחת על השנייה. אבל היה להם תנאים יחסית שאפשר לקרוא להם אנושיים. ואני התרגשתי מסיפור כזה, מזווית ראייה שונה לגמרי, הוא מתקיים פתאום. בסוף 44, או בדיוק בתאריך היה, דוקטור שינק, קראו למנהל של המפעל. והבן אדם הזה, לא יודע איך, כנראה היה אנושי. ומעניין, גם אנשי ה-SS וגם אנשים אחרים ששמרו באזור הזה, היו כנראה שונים מכל הגרמנים האחרים. כי הם לא נהנו להתעלל ביהודים או במי שעבד שם. כמובן שהיה עונשים, אין ספק, היה, לפי הדעות, היה עונשים, מי שלא עבד טוב ומי שלא ניסה לעשות דברים אחרים וזה וזה, אז זה הענישו. אבל בגדול, היה תנאים אנושיים. היה גם אוכל, נתנו להם לאכול. כמויות, היה שם מזון, היה גבינה, הם קיבלו גם תלושים שהיה לקנות בקנטינה, אם זה גבינה ויוגורט וכל... חבר'ה, זה דברים שלא שמענו עליהם אף פעם. אבל הם היו מרגשים. בסוף 44, שהתחילה, הרוסים התחילו להתקרב לאזור, אז התחילו את המסעות הפינוי למיניהם, מסעות השלג שהלכו ברגל בכל מיני מקומות, ואז לקחו אותם, לא יודע את זה בדיוק, אבל לא כל כך משנה, לקחו אותם, אספו את כולם, ואנשי ה-S לקחו אותם למחסנים שהיו במחנה הזה, ואמרו להם, תיקחו בגדים כמה שאתם רוצים. חורף, שלג, כל כלבים, מינוס 20 בחוץ, אני יודע מה שקורה. אז הם התלבשו, לקחו עוד בגד ועוד בגד ועוד בגד ועוד בגד, אין בעיה, תיקחו מה שאתם רוצים, אחרת זה במילא להישרף פה. יחס אנושי מאוד, ואז תיקחו אוכל. תקעו לעצמם לחם, תקעו לעצמם כל מיני דברים, מה שאתם רוצים, תיקחו מה שאתם רוצים. אנשי ה-SS, שאחר כך ליוו אותם במסע הזה, הלכו איתם ביחד. רק מה, לצערם, במסע הזה, מישהו שם פספס. הלכו מזרחה במקום מערבה. אחרי ההליכה של יום או משהו כזה, חצי יום, אני לא יודע, כל אחד, יש עדויות סותרות ראיתי. הבינו שהם בכיוון הלא נכון, הסתובבו וחזרו בחזרה. זה היה המסע, חלק כמובן לא הצליח להחזיק מעמד, באמת, בדרך. אבל חלק הצליחו ללכת, עשו את כל זה. לפחות היה להם לבוש, היה להם מזון, היה להם משהו. הגיעו לתחנת הרכבת בגלייניץ, שם היו המונים בכל מיני מקומות, אספו בכל מיני מקומות. בסוף דחסו אותם לרכבות, בעדות מסוימת זה היה רכבות פתוחות, בעדות אחרת היה רכבות קרונות סגורים, אני לא יודע מה זה. יש עדויות סותרות, זה לא משנה בכלל. דחסו אותם בתוך הקרונות האלה, והרכבת התחילה לנסוע לכיוון גרמניה. התחילה לנסוע לכיוון גרמניה. רחל נפרדה, לא הצליחה לעלות לקרון יחד עם אמא שלי. היא עלתה לקרון עם חברה אחרת שלה, ואמא שלי עלתה לקרון אחר. עד פה אני יודע את הסיפור. אני נולדתי ב-46, זאת עובדה. אמא שלי הצליחה כנראה בדרך באיזשהו מקום לקפוץ ברכבת, איכשהו להתגלגל בחזרה ולהגיע חזרה לסובוטיסה, לסרביה. את המסע הזה אינני יודע, אף אחד לא יכול לאשר לי. הצלחתי לאתר כל מיני אנשים לאורך הדרך, הצלחתי לאתר אישה אחת שהייתה עם הרכבת עד הסוף,
היא גרה בוונקובר, ועם אחת שגרה ברישפון ודיברתי איתה. בסוף, אמרים, אנחנו לא ראינו אותה יורדת מהרכבת, הם הכירו אותה. לא ראינו אותה יורדת מהרכבת בגרמניה. מה קרה איתה בדרך? אני לא יודע. אבל סביר להניח שבאיזשהו מקום היא הצליחה לקפוץ, והצליחה לצאת מהרכבת. בין אם לקפוץ בנסיעה, בין אם הרכבת נסעה, עצרה. פה מתחיל הסיפור קצת להיסגר עם תמי, כי אימא שלה גם קפצה בדרך. ועוד חברה שלה קפצה בדרך, אבל למזלה מרה הם נתפסו. נתפסו על ידי הצ'כים, נלקחו מהצ'כים למחנה, לטרזן, שזה היה מחנה ריכוז, אבל לידו היה גם בית כלא גדול, והוכנסו שם לאיזשהו תא 33. עכשיו, אני לא מספר את הסיפור של רחל, זה כנראה לא שייך לערב הזה, זה סיפור אחר, אבל תמי צלצלה אליי כי היא הייתה בביקור בפראג, קפצה לטרזן, רצתה לראות, היא מכירה את הסיפור מאמא שלה, רצתה להיכנס לתא הזה, באה לשם, קומוניקציה, השפה, לא דיברו, אבל בסוף הצליחו איכשהו לתקשר, אמרה שהיא רוצה לשים שלט על התא הזה, שאמא שלה הייתה שם, כי הסיפור של אמא שלה גם מעניין. הם היו שם, אני לא זוכר כמה, איזה 25 או 30 נשים, בתקופה של כמה חודשים, הצליחו להחזיק מעמד, בלי אוכל, בלי מים, איכשהו, סיפור שלם, אבל הצליחו. סיפור מרגש לפני עצמו, היא רצתה לשים שלט, שיהיה זיכרון, כי היום זה מוזיאון שם. אמרו לה, תביא הוכחה שהיא הייתה פה. אז היא אמרה, טוב, איפה אני אביא הוכחה? חוץ מהעדות של אמא שלי, מה, יש לי הוכחה? אז היא אמרה, אולי אמא שלך, אמא שלי סיפרה לאמא שלך, ואולי אמא שלך סיפרה לך, אולי אתה יודע. כתוצאה מזה היא צלצלה אליי לחפש איזשהו קשר. וזה היה טריגר לא נורמלי. אמרתי לה, אני לא יודע, לא סיפרו לי, אבל בואי נתחיל לחפש ביחד, ניסע ליד ושם, ניסע לזה, ואולי נמצא משהו ביחד, אני יודע, זה לא משהו שהוא לא ניתן למצוא עדויות על הדבר הזה. אז זה היה בדצמבר 2001, שהיא צלצלה אליי. ב-20 לדצמבר. בינואר 45 לקחו אותם? סליחה, בדצמבר 2001, מה? לא, מתי הם לקחו ברכבת מהמפעל? מהמפעל? בינואר 45. בינואר 45. לקראת סוף המלחמה. כן. כן. כשהרוסים התקרבו לאזור, אז חיסלו שם את הכל. כן. זה היה ב-20 לינואר. אני הייתי איתם בקשר במהלך ינואר ופברואר, ניסינו איכשהו לתאם איזשהו יום שהיא תגיע, היא גרה בתמרת. קודם כל, שבוע אחרי שהיא צלצלה אליי, באותה שבת נסענו אליהם לתמרת. אמרתי, אני מוכרח לראות את הבן אדם הזה, אבל זה סיפור כזה מרגש, אני לא צריך לשמוע מה היא מספרת. היא אמרה שיש לה עדויות ויש לה כל מיני דברים. הגענו לשם, חשבנו שנהיה שם איזה שעה וזה הכל. נשארנו יום שלם. בעלה פרופסור תמרת? בבקשה? איפה זה תמרת? תמרת זה ליד נהלל. זה יישוב קהילתי כזה. הגענו לשם וזה היה מרגש. ישבנו, דיברנו, בעלה פרופסור לאווירונאוטיקה, ניצול של משפחה שנספתה מהולנד, סיפור בפני עצמו גם, אבל 3 ילדים. היה מאוד מרגש להיות שם, לשמוע את כל הסיפורים שלו, ישבנו עד הערב, חזרנו בלילה הביתה ואמרנו שנתאם, דיברנו בטלפון, נתאם, יאללה, שתבוא יום אחד, תבוא לתל אביב ואני אסוף אותה, ניסע לירושלים. היא התקשתה קצת בראייה. ואמרה, אני אבוא ואני... הוא ישים אותי על הרכבת בחיפה, אני אסוף אותך בתל אביב, ניסע ליד ושם, נתחיל לנבור בניירות, נראה מה אפשר לעשות. אז עוד לא ידעתי כמה אפשר למצוא ביד ושם. רק צריך לדעת 2 דברים. שפה נכונה וסבלנות. וזה הבעיה, אם יש לך, אם אתה יודע לקרוא בשפות שלו, כי יש שם עדויות מדהימות. רק אני לא מסוגל לקרוא. במיקרופישים וכל מיני סגנונות וכל מיני דברים. כדאי לדעת שיש שם דברים יפים כאלה. בכל מקרה, קבענו שאיזשהו יום למעשה, בתחילת פברואר ניסה.
ואני מצלצל ביום ראשון כדי לתאם שזה סופית שאנחנו, שבוע הזה, שבוע אחרי זה צריך לבוא. הוא ענה לי בטלפון מישהי, אני אומר, אפשר לדבר עם תמי? היא אומרת לי, לא, מי אתה? אני אומר לה, אני ידיד משפחה, קוראים לי אלכס, אני יודע, לא, איך אני אציג את עצמי פעם אחת ראיתי אותו? היא אומרת, שמעתי עליך, אתם הייתם פה לפני 3 שבועות או משהו כזה. אמרתי, נכון, אני השכנה ממול. אני מצטער לה, תגיד לך, תמי נפטרה ביום חמישי. חבר'ה, היא חיה לספר לי את הסיפור. קיבלה שבץ מוחי ונפטרה. ואם היא לא הייתה מצלצלת, אני לא הייתי יודע, לא הייתי יכול לספר לכם. לא הייתי מגרה אתכם אולי באיזשהו מקום בעתיד לנסות ולחשוב ולראות ולנסות לחלוק אינפורמציות כאלה. וזה אינפורמציות מרגשות. זה הסיפור של תמי, ומה קרה לאמא שלה. אחר כך אני נסעתי עוד בתקופה הזאת של 3 שבועות, נסעתי לירושלים, פגשתי את אמא שלה. אבא שלה מאוד התנגד שהיא תדבר, שהיא תתרגש, היא מאוד שמחה. היא פגשה את אמי פעם אחת אחרי המלחמה ביוגוסלביה, ופעם אחת בארץ. הם גרו בירושלים. אנחנו ב-1950 הקמנו את מושב קדרון, שזה היה מושב ליד גדרה, הוקם על ידי עולי ניצולי, כל מי שהיה שם זה כנראה שריד של משפחות שהיו ביוגוסלביה ורומניה אחרי השואה, והקמנו את המושב הזה. אבי, דוקטור למשפטים שחי הגיע לפה לארץ, לא יכול לעשות במשפטים כי לא ידע עברית ולא ידע את החוק כמובן, אז עמד בכבישים וקיבלנו 25 דונם אדמה ופרה ולול וכל מיני דברים מהסוכנות, ולך תעשה עם זה משהו. חקלאים גדולים לא היינו, אבל אמי הייתה ג'דאית, היא הלכה לשדה, לפי דמותו של קרוב שלי, הוא מספר שהיא כל בוקר שמה אודם על השפתיים. למה? זאת אומרת, גם לאדמה מגיע שתראה אישה יפה לידה. חבר'ה, היא הייתה אישה יפה, אין מה לעשות. כמובן שהיא לא כל כך יפה, אבל היא קיבלה התקף לב ב-54, ובימים ההם לא היה טלפון ולא היה אוטו ולא היה שום דבר ולא היה אפילו מי שיקח אותה לבית חולים. עד שאיזה נהג משאית הסכים, היה משאית אחת בכל המושב שהסכים לקחת אותה וזה. היא נפטרה. היום זה כמובן לא היה קורה. אבל זה גורלו של כל אחד וככה זה היה. זה הסיפור שאני ידעתי על אמי. עכשיו, החלק הזה הוא שייך לחלק של המשפחה של אמי שניצלה, אבל החלק האחר של המשפחה שלה נשאר בבלגרד. הם היו משפחה גדולה. היא נולדה ב-1921, הייתה לה אחות ומשפחה מאוד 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 עשירה, ספרדית טהורה, שם אביה הוא יעקב אדוניה, אחד מסוחרי בלגרד העשירי ביותר שהיו. אדם מאוד מאוד עשיר. והיה לה עוד אח ואחות. אמא שלה נפטרה בגיל צעיר מאוד גם, בגיל 39, משהו כזה. ואביה התחתן מחדש, כדי שיעזור לגדל את הילדים. והבת הבכורה התחתנה עם אדם עורך דין מצליח בשם חיים שלום. שוב, יהודי, אפילו שמות. יהודי ספרדי, ספרדי טהור שחי בבלגרד. ונולדו לה 2 בנות, 36 ו-37, 37, 38, לא זוכר. ובכל מקרה, אמי הכירה את אבי, שעבד במשרד של חיים. שהוא גמר את הלימודים שלו, הוא למד בזאגרב, הוא גמר את הדוקטורט שלו, קיבל דוקטור למשפטים, בא לבלגרד לעבוד,
התחיל לעבוד במשרד של חיים, ושני עורכי דין מוצלחים, הוא היה בן 31, צעיר, מוצלח, יפה, יופי. הכיר את אמא שלי, אחות של ידידו שעובד, והם התחתנו, למעשה גיסו. ושתי אחיות שהם נישואים, שני עורכי דין מצליחים מאוד, התחתנו ב-1940, החיים היו יפים, אירופה נראתה טוב, הם היו במצב כלכלי יפה, מה רע? רק שהתחילה המלחמה שנה אחרי זה, ובזה נגמר כל היופי הגדול הזה. לצערנו, כמו שסיפרתי לכם קודם, חיים נורא ברחוב, ונשארה המשפחה. הצד של סבי היו שם, זה 11 אחים ואחיות, חלקם נפטרו לפני זה, חלקם נרצחו במלחמה. אחד מהקוריוזים במאמר מוסגר זה, שגיליתי את זה שנים אחרי זה, שאחד מהילדים של סבי, קראו לו מיקה. זה שם נפוץ בסרביה. אני קראתי לביתי בלי לדעת מיקה, בגלל שאהבתי את הסיפור של וואלך בסודות. וככה קראנו לה, היא נולדה ב-1980. אני לא ידעתי בכלל שהיה לי איזשהו קרוב משפחה שקראו לו מיקה. זה גיליתי שנים אחרי זה. אבל זה מין מעגל סגור כזה, מין דבר מעניין. סבא גורל. בכל מקרה, זה היה בסוגריים. המשפחה כולה הושמדה, נשארו רק סבי, אשתו השנייה, בנו מנשואיו השניים, ובנו וביתו, שנשארה אלמנה, עם שני ילדים. אלה נשארו בבלגרד, והצליחו לשרוד את כל הפעולות שלנו שם שסיפרתי לכם קודם. ואז מה עושים? זה היה קשה לשרוד, למרות שהוא היה עשיר, למרות שהיה לו את כל הדברים, והיה לו... הוא הצליח בגלל הכסף כנראה כל פעם לזוז לאיזשהו מקום. אבל מה עושים? ואז ראתה את זה חברה ללימודים. הבן שלו, אברהם, למד באוניברסיטה, והייתה לו חברה ללימודים, גויה. לא יהודייה שלמדה יחד איתו. והיא ראתה את הסבל של המשפחה וראתה את כל זה, אמרה, לא יכול להיות, אני מוכרחה פה להתערב, זה לא יכול להיות דבר כזה, לא מגיע למשפחה הזאת שיהיה מצב כזה. טוב, לא מגיע, אז מה עושים? אז אמרה, אני אעזוב. התחילה ללכת להורים שלה, התחילה לשכנע את השכנים שלה, וזה, ופה ושם. תביא משאית, ניקח. נעשה את הסיפור קצר. קוראים לה דרה. היא ארגנה ביוזמתה, שכנעה כל מיני אנשים, הוציאה את המשפחה כולה. כמה היו שם נפשות? מספרו סבי, סבתי זה 2, הבן שלהם זה 3, הבת זה 4, שתי הנקודות זה 5 ו6, הבן זה 7, 7 אנשים, העבירה אותם דרך סרביה, דרך מקדוניה, דרך אלבניה, דרך איטליה, עד לרומא. עם קשרים, היא הפעילה את זה, הפעילה את זה, הפעילה את זה, הפעילה פה, העבירה את כולם עד לרומא. הם הגיעו לרומא, התיישבו ברומא, אל תשאלו אותי מאיפה לסבי היה כסף. איך הוא הצליח להוציא את הכסף, מאיפה הוא הביא את הכסף, ואם זה היה ביהלומים בתחתונים שלו, שהיו שווים איכשהו, או שזה היה לו בבנקים בשוויץ, אין לי מושג ירוק. אבל אני יודע דבר אחד, עד 45 הם גרו ברומא. יהודים, הילדות הלכו לבית ספר. ב-45 הם חזרו בחזרה. כשהם חזרו בחזרה, כמובן שכבר היה משטר קומוניסטי שם, ולא היה לו כלום. היה לו בית מפואר שיש סיפורים, שאני לא יודע אם זה נכון או לא נכון, שטיטו לקח את זה, אשתו של טיטו לקחה את זה. בקיצר, זה לא משנה כרגע. אחרי המלחמה הוא היה עני מרוד. ואנחנו פה מדי שנה
עם הגרושים שהיה לנו פה בארץ, היינו שולחים להם קצת כסף. אבל בזמן המלחמה, ולפני המלחמה, הוא היה מעשירי העולם, כנראה. הגברת הזאת, דרה, זה גיליתי הרבה יותר מאוחר. במחקרים שלי, שהתחלתי לחפש ביד ושם כל מיני דברים, עליתי על זה. היא חסידת אומות עולם. מה זה? חסידת אומות עולם. יש לי דודה, לא בדם, אבל דודה, שהייתה נשואה, הם התחתנו ב-45, היא התחתנה עם הבן של סבי, ואחרי כמה, הם חזרו ב-43 בחזרה לסרביה מאיטליה, היא וחבר שלה ודודי, והצטרפו לפרטיזנים, והיו שם עד סוף המלחמה, ואחר כך ב-45 הם התחתנו, והבן שלהם נולד 3 ימים אחריי. וגם זה סיפור שלו שייך לפה, עד שמצאתי אותו, גיליתי פתאום שיש לי כזה אחד בן דוד בסרביה, ובדודה, והגעתי אליהם. הייתי אצלם ב-2004, כי שנים לא נתנו לי לנסוע לפני שעות. אבל חסידת אומות עולם. מגיע לה, זה גיליתי ביד ושם את כל הסיפור הזה, ואת כל ההוכחות ואת כל האינפורמציה. הצילה 7 אנשים בצורה מדהימה. מי המליץ עליה לזה, לחסיד אומות עולם? איך הגיע לזה? אני לא יודע להגיד לך. כי אני באיזשהו מקום הפסקתי את לא הפסקתי, אלא באיזשהו מקום עצרתי, לא... אני צריך להמשיך, לא הגעתי לחקור עד הסוף את הסיפור שלה, יש 1 מיליון וזה, ואמרתי, תשמע, יש לי את כל האינפורמציה אצלי בבית, תבוא אליה, אני ברמת גן. זה היה לפני 5 שנים, אני יודע 6 שנים, תבוא אליה, עוד לא הגעתי. אבל אני עוד לא יודע את התשובות על כל הדברים. אבל עובדה, היא הייתה, ויש תמונה, ויש לי, קיבלתי תמונה מהעיתון שזה פורסם, והיא קיבלה איזשהו, אני יודע, $200 לחודש או משהו כזה מפה בתקופה הזאת עד שהיא חיה, והיא נפטרה ב-2004, איזה חצי שנה לפני שאני הגעתי לבלגרד. לפני? אני הגעתי בקיץ ב-2004, באוקטובר, נסעתי לבלגרד לעשות מסע שורשים, לראות מה קורה שם, לפגוש. ואז התברר לי שהיא נפטרה איזה חצי שנה לפני זה. והם עלו איתנו ביחד לארץ ב-49. אבל הם היו פה 3 חודשים, ולא הצליחו להחזיק מעמד וחזרו בחזרה. זה סיפור מדהים, שפתאום אתה רואה במשפחה שלך, שיש לך גם חסידת אומות עולם. אתה מדמיין לך דבר כזה? לא. חבר'ה, עד כאן. אני חושב שגיליתי אתכם. שאלות. סיפור מעניין, שונה לגמרי ממה שאנחנו מכירים על אנשים רעים ופראים רעים, אבל הוא מעניין. על יהדות אחרת. איך תמי הזאת פתאום על השם שלך? אני אומר לך, היא דיברה עם אמא שלה. אמא שלה אמרה, תראה, אולי, אני צריכה לחפש אלכס בקר, אני שם ספר טלפונים, מצא גם את הטלפון שלי. היא חשבה שאמא שלה סיפרה לאמא שלי את הסיפור שלה על התא הזה. זה סיפור מדהים גם. הם היו שם בתא הזה, ואיזה 2 נשים הצליחו לצאת, זה היה כל כלבים, ישבו על הרצפה, ולא היה שם שום דבר, היה שם איזה שנף קטן. איכשהו רימו את השומרים, איכשהו סרקו לחם, סרקו להם... בקיצר, הם היו שם כמה חודשים בתוך התא הזה, עד שהצליחו להשתחרר. ואף אחד לא מת. כולם הצליחו להשתחרר. זה מהסיפורים גם עם אבא שלך ועם אשתו השנייה, לא היו מדברים בכלל על... כלום. אתה יודע, לפני 2 פגשתי אישה שהייתה ממש מבוגרת יחסית, ואבא שלה נפטר. והיא באה ממש נרעשת וסיפרה שאחרי שאבא שלה נפטר, היא בעצם גילתה שכל החיים היה לו כיס נסתר במכנסיים, שהוא היה מחביא מטבעות זהב. ורק אחרי שהוא נפטר, האמא גילתה להם את זה. עכשיו אני אומרת, כאילו זה, אני אימא לילדים ואני... תמיד יש דברים שהם מעל הילדים, אין מה לעשות, לא תמיד הכל נחשף בפניהם, אבל כלום. כלום, כיס נסתר. אחרי שאבי נפטר, אז אני הלכתי
לבית שם לפרק את כל הדברים שישנם, הם גרו בראשון, אני גדלתי בראשון, וארון בגדים היה מוט ברזל כזה, שהיה תלוי, ועל זה היו כל הבגדים. אז אני הוצאתי את הבגדים שם, את כל שהיו כל מיני דברים, כדי לפנות את זה, לצאת את זה, נתתי את זה לזקה. והמוט הזה נפל לי. הרי זה היה, אתם יודעים, אבל לא שמים את המוט הזה של התולים, הוא מושען, הוא לא מוברג, הוא היה מושען, יש כאלה שהם מוברגים, יש כאלה שהם נשענים. אז הרמתי את זה, יחד עם זה עלה המוט, נפל, והתהפך. התהפך, בום, נפל מטבע זהב. התחלתי להסתכל, והתברר שהיה בפנים מטבעות זהב, קטנים נפוליונים כאלה. את אומרת, ככה אנשים החביאו דברים או שמרו כל מיני דברים, גם הוריי, הם לא ספרו כמובן אף אחד, תראי, לא ידע נופל, זה היה נשאר, אני יודע וזורקים את זה. אז אמא שלי איבדה את ביתה באושוויץ, וזה זיכרון מאוד קשה. אתה ידעת? כן, כן, ידעתי. כן, יש לי תמונה גם, כן, ידעתי. עד כמה הייתה? 11. לא, כן. לא. כן. נדמה לי. משהו כזה. זאת אומרת, אמא שלי זה האמא הביולוגית? לא, האמא, אני למדתי פה את המילה העברית החדשה, שאולה. לא אמא חורגת, אמא שאולה. זו מילה חדשה בשפה העברית. שהאקדמיה הכניסה את זה לפני כמה חודשים. במקום להגיד אמא חורגת, אומרים אמא שאולה. אז כן, אני ידעתי את זה, אני מכיר גם את המשפחה שלה, ויש לי, לה הייתה אחות שיש לה בן אחד גם, שהיא נפטרה כמובן, גם בעלה נפטר, אבל הם היו, הם הגיעו לארץ ברכבת קסטנר. הבן דוד הזה שלי, הבן דוד השאול הזה שלי, גר בוושינגטון, והוא מאוד פעיל שם במוזיאון השואה, והוא היה שנים פעיל בבני ברית, והיה הרבה מאוד פעמים בארץ, והשבוע, לא השבוע, מחר הוא חוגג יום הולדת 80, וסוף החודש הוא יגיע לארץ כדי לבלות את ה-80 שלו פה, הוא מאוד אקטיבי בפעילות הזאת של השואה, במוזיאון השואה שם בוושינגטון. הוא גם, הם גרו בבודפסט, אז משם הם הגיעו. אז הסיפור שלהם, של כל רכבת קסטנר וכל הסיפור הזה, וכל הוויכוח שקיים פה בארץ, אם אתם מכירים את ההיסטוריה של הדבר הזה. בעד ונגד, אבל אני לא יודע, אני לפחות הגעתי לפה לא בזכות כל מיני עסקים אחרים של זה, אני חי, אני הגעתי לפה וזהו. והם הגיעו לפה, אבא שלו הגיע אחרי המלחמה, איכשהו ניצל הוא היה חזן, אתם מבינים שחזן בארץ הוא ככה היה לו מה לעשות בימים ההם, במיוחד שהם היו בשער העמקים. שמו אותו בשער העמקים והביאו חזן לשם, מה הוא יעשה? אז באיזשהו שלב, ב-49 נדמה לי, אחרי קום המדינה הם ירדו לארצות הברית והם חיים שם. דברים נפטרו כמובן, אבל הוא חי שם, והמשפחה בינתיים, חוץ ממנו, הוא היה בן יחיד גם, חוץ ממנו לאף אחד לא היה ילדים. אז ככה אתה מבין שכבר נגדע הכל. לא היה ילדים לא בצד של אמא שלי השאולה, לא בצד שלי, כי אין. אז אין גם מי שידבר, אין מי שיספר, אין מי שיעביר. ומשפחות כמו שלי יש הרבה בארץ. יש בארץ, בעולם, יש כאלה שלא נשאר שום דבר. נשארו בודדים בסיפורים כמו שאני סיפרתי לכם היום, אני לא יודע כמה סיפורים כאלה ידועים. אבל אני בטוח שמי שיתחיל לחקור, יש מספיק דברים שאפשר. אנשים נותנים עדויות. זאת הוכחה. אני יכול להגיד לכם מיד השם, בוודאות.
יש הרבה מאוד עדויות. אני פשוט הוצאתי פה, למען הילדים שלי הוצאתי פה את הסיפור של אמא שלי, עם קצת עדויות, וכתבתי את זה פה כדי שיהיה להם לזיכרון, כדי שהם ידעו, לא בשבילי. ולכן נעזרתי בזה קצת כדי לקרוא כל מיני דברים, יש פה עדויות עוד, אבל זה סיפור שהוא מבוסס על עדויות. של אנשים שאני דיברתי איתם, הכרתי אותם, אחרי שלא היה לי אף אחד במשפחה לשאול. אתה יודע, כשעושים אנלוגיה למה שקורה היום בארץ, בכלל בעולם, אומרים, מה, פייסבוק, זה, כולם חושפים את עצמם לזה. פה אתה מביא דוגמה לכך שבוא נגיד ככה, כשהיה לך את מי לשאול, זה אולי לא יהיה אותך, אבל כשזה מעניין לך, אין לך את מי לשאול. אתה צודק. עכשיו, זה אחד הדברים שאולי זה נקודה למחשבה, שהיום שכל אחד חושף את עצמו, כל מיני רשתות חברתיות באינטרנט וכולי וכולי, זה טוב ולרע, אבל זה נשאר מתועד. חס וחלילה שלא יקרה שואה, אבל אני אומר, יש דברים מאוד בסיסיים. תראה, אנחנו כמעט באותו גיל, אני יותר צעיר ממך בשנתיים. אבל אני אומר, יש דברים שאנחנו חווים בארץ, שהילדים שלנו לא יודעים. ודאי. כן? ואני אומר את זה היום, למשל, שאנחנו קבוצה מצומצמת של הגדוד שהיינו ב-67, בששת הימים, מכינים לשנה הבאה, 50 שנה למלחמת ששת הימים, ומלחמת ההתשה וכו', אנחנו מנסים לאסוף את הגדוד בחזרה ולעשות איזשהו אירוע. ואנחנו רואים כמה זה לוקח לנו לחפש את החברים, וזה אנשים שחיים, לא במאה הקודמת, אוקיי? ולא רק זה, גם הסיפורים שפתאום עולים, שלא כולם יודעים עליהם, אוקיי? רק לפני, פשוט מקשר את זה, שלפני שבוע ישבתי שיחה קצרה עם אחותי, והיא אומרת, תשמע, התחלתי לכתוב קצת על המשפחה וכו' וכו', איך אנחנו לא יודעים מה קרה עם המשפחה באירופה? כי הסבים שלי בשני הצדדים הגיעו לארגנטינה לפני בין שתי מלחמות העולם. אבל בכל זאת, זאת אומרת, אף אחד לא התעניין מי נשאר שם, מה, כלום. אין לנו שום זכר למה שקרה. ואחותי שאלה זה, תגיד לי, אף פעם לא סיפרו לנו איך הם התנהגו בארגנטינה כשהמשפחות היו באירופה. אמרתי, לא. לא יודע, אולי זה כן עניין, אולי אין לי מושג. מה שמדהים אבל, שאם מסתכלים על הפנקס שהראית, באמת הכל, הכתב יפה, עם תאריכים. צדקים, הכל מפושט. אבל זה כאילו, אתה אומר, אז איפה הכל? רוב העדויות שיש זה מהגרמנים. הצילומים והיומנים, הכל זה את לא מאמינה, זה פנקס מ-41, וזה נראה לך מתועד כמו אתמול בבוקר. זה מדהים. שזה לא נמחק, זה לא כלום. זה נראה כאילו מחשב כתב את זה. מדהים. עכשיו, לגבי אותם הניצולים שעדיין בחיים, לפי מה שלמדתי היום, כל יום עוזבים אותנו 40 בערך, סטטיסטית. שמעתי היום דווקא מישהו ב-103 FM, שכביכול יש איזושהי קריאה לציבור הניצולים לא להשתתף באירועים הממשלתיים ביום השואה. כתגובה על כל ההתנהלות של המדינה לגביהם, מבחינה כספית. זה חרפה מה שעושים, אבל אני... כן, בושה. זה כסף שהגיע, וזה כסף שאני לא יודע מי שם אותו למטרות אחרות, אבל... הרי היה סיפור שבמשך חצי שנה או 10 חודשים לא קיבלו, ניצולים לא קיבלו את הקצבה שלהם, לא יודע מה, והשר הממונה אמר שאם עד ערב פסח הם לא יקבלו, אז הוא יסיק מסקנות. אז פסח עבר, הם לא קיבלו... לא יסיק מסקנות, לא מדינת ישראל, ממש. טוב. טיפול בפני עצמו, והטיפול הזה של... מה קודם כל הצלחנו ואיך הם חיים וכל הדברים. כן. טוב, תודה. בבקשה. שתקת אותנו. תודה רבה.
אני מקווה שעניין אתכם. מאוד. רגע, יש שם משהו קטן מרגש בספרים האלה. בעצם תעודת הוקרה או, לזה שבאת וסיפרת לנו את הסיפור. תודה רבה. יפה. תודה רבה. כאילו, פעם ראשונה שאני נמצא בסלון. זהו, עכשיו פתחת משהו ש... את הסיפור הזה, לא, סיפרתי אותו כבר לחברים שלי כמה פעמים, במיוחד שהייתי מעורב בזמן החיתופות. כי זה לקח לי המון זמן. באיזשהו מקום עצרתי את עצמי, למה אני לא יודע, צריך להמשיך. זאת יוזמה מאוד יפה, זה ממש... כן. גם אתה מעביר את זה מאוד מרגש, וגם לא, זה מרגיש אינטימי כזה. מאוד משפחתי, כאילו שהכנסת אותנו לבית שלך. טוב, אני שמח שזה עניין אתכם, כי תראו, יהדות יוגוסלביה, שוב, אני אומר, זה פינה אחרת לגמרי, זה לא משהו שהוא... זה הסיפור המשפחתי. זה גורם לך לחשוב גם על עוד כל מיני סיפורים שאתה שומע וכל מיני דברים שאתה יודע או לא יודע. המטבעות, שק המטבעות, אצל המשפחה של בעלי יש גם שק של מטבעות שהגיע מרומניה, וכל נכד, זה כבר נין בעצם, של הדור שנולד מקבל מאותו שק מטבעות שבמחו איתו מטבע ברגע שהוא נולד, ונגיד את הסיפור של סבתא שלו אף אחד לא יודע, כי הוא מעולם לא סופר, רק יודעים שהיה מספר על היד, תחקרו, תנסו. אז אני אומרת, אז עכשיו תנסו לחקור, תראי שתמצאי. אני את כל הסיפור הזה לא הייתי יודע. אם היא לא הייתה מצלצלת, לא הייתי עולה על זה, לא עניין אותי, ולא חיפשתי, לא שאלתי, לא סיפרו לי, לא... טוב, את תקחי אותי בחזרה, זאת אומרת, כן? כן. אז אני אוותר לכם על זה בחזרה. לא, היא תיקח אותי בחזרה, היא בטלך. אם אתם רוצים להישאר ולעשות עוד איזשהו, לא יודע, לשתף, זה תלוי בכם.